איך הם יבש, איזה בונקר זה. אתה חצוף, אתה יודע כמה הוצאות יש לו? הנכדים, ההפסדים בברידג' שלא לדבר על הביטוח. משמעתי, שיעבור לביטוח ישיר, יקבל חודשיים מתנה. חודשיים מתנה? ואז יישאר לו כסף לחלת בריאוש עם ריקות עיזים מהבולוז'רי בשנקים. יאללה, מה אתה מזורק את התל אביבי צפון בון? כל הביטים שתמה קריות. למה לעשות סיפור מביטוח? מתקשרים, מצטרפים ונהנים מחודשיים מתנה בביטוח המקיף לרכב וגם מחודש מתנה בביטוח החובה. ברכישת ביטוח מקיף וביטוח חובה. חודש ביטוח ישיר.